שלום עליו. בסדר. מצוין. רציתי לשאול משהו. למדנו בבית ספר על תפילין ובר מצווה, שבבר מצווה צריכים ללכת תפילין. תפילין? כן. על איזה תפילין אתה מדבר? תפילין בבר מצווה. שום תפילין לא יהיה פה. למה? שום תפילין לא יהיה פה. מה הבעיה? הבעיה? שאצלנו אין דבר כזה דתי, מה זאת אומרת תפילין? אז למה שלחתם אותי לבית ספר דתי? זה אמא שלך ששלחה אותך. מה הבעיה? תפילין? תקשיב לי טוב, תיכנס לחדר חוצפה, תיכנס לחדר. אני לא רוצה לשמוע אותך יותר. תפילין הוא אומר לי. שום תפילין לא יהיה בבית הזה. חוצפן. אוקיי, תלמידים יקרים. עד עכשיו אנחנו למדנו על התפילין. בשיעור הבא, בעזרת השם יפה, אולי, אני גם אדבר לכם איך כותבים את התפילין. ועכשיו אפשר לצאת להפסקה. אתם יכולים רגע לחכות לי שנייה אחת? באמת, אני מבטיח, אני 2 דקות אני מגיעה. לא, אל תתחילו את המשחק. בסדר. שגיא? מה נשמע? בסדר. מה בסדר? אתה היה מבואס כזה. זה כלום, זהו. מה כלום? לא קשור אליך, זה. שגיא, תספר לי, אני חבר שלך, נו באמת, מה קורה? בסדר, כלום, לא קרה כלום. מה קרה? אתה יודע, זה בקשר לבר מצווה, מה שם עושה. וואי, איך רציתי לשאול אותך. תקשיב, מתי הבר מצווה שלך? עוד 3 חודשים. מזל טוב, שגיא! אבל אין את שלי. בסדר, הזוג שלך יקנה לך. אתה לא מבין את העניין. אני רק התחלתי לדבר על זה עם אבא שלי, ישר זרק אותי לחדר. לא מסכים לשמוע על זה. תפילין? טוב. אתה יודע מה? עזוב, בסדר. בינתיים אתה יכול להיות רגוע. חכה רגע, אני כבר מגיע, בסדר? שנייה אחת. שנייה. הוא אמר אבא שלו אמר לו, קיצר. סתם, הוא אמר לו ש... מה נשמע חברים? מה קורה מדי? חמור באמצע. חמור? אבל אני לא החמור, כי אני גם ככה חמור, סליחה. אבל אתם רוצים לשחק? דווקא דומה לך. נכון. עזבו, לא משנה. תקשיבו, מה העניינים? אז בוא. לא. עכשיו. רגע. נו, קיצר, מה אבא שלו אמר לו? סתם. היי! מה? תקשיבו, אתם מזכירים לי עכשיו משהו. מה? עכשיו דיברתי עם שגיא. שתהיה בשקט, באמצע אני החמור. לדבר. דיברתי עכשיו נו, עם שגיא. באמצע לדבר. דיברתי עכשיו עם שגיא. נו. יודעים מה הוא אמר לי? מה הוא אמר לך? אבא שלו אין תפילין. זאת אומרת, לא, אין תפילין. אבא שלו לא רוצה לקנות לו תפילין. אבא שלו רוצה לקנות, אל תדאג, אבא שלו לקנות, נו, ברור. אבא שלו לא רוצה לקנות לו תפילין. ליצן! בוא! למה שאבא שלו לא ירצה לקנות את התפילין? תקשיבו לי! רגע! נו. אבא שלו לא רוצה לקנות לו תפילין. למה? לא יודע. הוא מחליט שזה משהו מוסרי, משהו מסורתי, לא יודע מה. אז הוא לא רוצה. אולי אנחנו נקנה? להספיק מקדמים. נטרים, אתה יודע. לא, אני לא הולך עכשיו ללכת ברחוב בין חנויות להגיד חבר שלו רוצה תפילין. אז בוא נעשה ספרים. רגע. אבא שלו ידע מזה בטוח. אלא אם כן... צריך שאבא שלו ידע. נעני מאבא שלו. שגיא יגיע לתלמוד תורה ואין איך כולם פה. אבא שלו לא ידע. קיצר, מתרימים, סופרים, היום ב-5. 4 אצלי בבית. אז בוא נצטרך בבית. תגיד לו. טוב, אז ב4 אצלי בבית? כולם יכולים. נו, מה? פיד. אני מקווה שאתה לא שוכח את זה. טוב, חברים, התכנסנו כל היום למטרה אחת וחשובה. להביא את הגאולה. זה נכון, אבל יש מטרה קצת פחות חשובה, אבל היא מאוד מאוד חשובה. להשיג לשגיא תפילין. שימו לב, טובי, הספר הטלפון נמצא פה. של הסופרים, כן. סיכרנו שמתקשרים לסופרים, אז בבקשה.
מסודר, מנדי. כן, אני... מאוד מסודר, כתוב פה מספרים, ואתה כל כך מסודר עד כיוון להם, תגיד. מנדי, סליחה, אני ממש מצטער. תירוצים. אני כבר הולך להביא לך, בסדר? אל תדאג, תשאר פה, אני כבר מביא לך. אני אמרתי לך, דובי, שלא תחשוב ששכחתי אותך. אני מגיש. דובי, זה לכולם. בסדר? שים את זה באמצע, בבקשה, תודה. יופי. טוב, מי יביא לך מספר? קדימה, מספר. נו יאללה, זה לא דובי כבר. נו, זה ריס, בואו נחכות לך כבר. הרב מוישי גרוס. אוקיי. סופר סתם בלעדי. בלעדי. אתה והקריאה שלך, נו זה תראה, לא מצחיק, דובי, נו באמת, די. מה קורה? אתה והקריאה שלך. נו. דובי, בבקשה, תודה. הוא ממש, הוא גר בירושלים, ירקות. נו, קרא. מה מצחיק, דובי? מה? אתה תלמד תורות. תביא, אני אקרא. תקרא. הסופר מוישה גרויס. כן, גרוס. גרוס. הוא גר בעיר הקודש ירושלים, המספר שלו הוא 058 44 44 תחליט כבר כמה 4. 39 דובי, על היסוד שלך בפנים. מה קורה כאן רב? די? מפריעים? הלו? מפריעות. הלו? לא יודע איך כן, התחילו שלום מלכה. הרב גרוס. לעיסות מפריעות. שלום, מדבר מנדי. יש לי פה שתי חברים, אנחנו ביחד מנסים להשיג לחבר מהכיתה תפילין. חשבנו אולי תוכל לעזור לנו, לתרום אולי איזה פרשייה, איזה בית. אתה עסוק. לא חייב הרבה, אפשר גם איזה כמה שורות. מצוין, תודה רבה לך. יישר כוח גדול. כמה? הוא מוכן לתרום פרשייה אחת. רק חצי. מה זה אפילו הרבה? אנחנו מתרימים עכשיו עוד. קדימה. לא. אני אקרא. דובי. תביא. הרב, אתם מוכנים? כלל. 0584 770 569. טוב. מה? שקט, שנייה. הלו? הגעתי לרב קליין. אנחנו כאן כמה ילדים מהכיתה, יש לנו ילד בכיתה שאין לו תפילין. לא כסף. אפשר אולי, אם יש לך איזה פרשה, בית או משהו, אתה יכול אולי להביא לנו? כן, תודה רבה. תודה. כן, אוקיי. ביי, תודה רבה. נו. 4 פרשיות. 4! מצוין! נגמר. קדימה. מה נגמר? נגמר. מה? מאוד, מה נגמר? דובי, תוציא אותם בבקשה. תגיד, מה קורה לך? למי אתה מתכוון לשמור אותם? אני לא מבין. תקשיבו, יש לי לשמור על האחים שלי הקטנים. אני נמשיך מחר, בסדר? מחר גם ב4 נעשה... עכשיו סגי. אני מתקשר אליו, אני אגיד לו. 100%. זה שלך? לא רוצה לשמוע את השיחה, מה יש? אוקיי. להתראות? בהצלחה. להתראות. הדלת שם, דובי. לא בארון מטבח. להתראות. דובי! לדלת! להתראות. בואי, שומר, בוא! קצת שיעורים אתה מחביא. בוא.
הלו, שגיא? מי זה? מנדי. כן, מה, אתה לא מזהה את הקול שלי? מה נשמע? מה שלומך? תקשיב, שגיא, אני הולך לספר לך משהו, אתה נורא תתלהב. אתה מוכן? הצלחנו להשיג חטפים. מה? כן. הצלחתם להשיג? באמת? וואו, תודה. אנחנו עדיין עובדים על זה, אנחנו עוד מתקשרים, צריכים להתקשר עוד לספרים ולאתרים פרשיות, אבל אל תדאג, בעזרת השם עוד חודש יהיה לך תפילין. יאללה, ביי. תודה. מנדי, אתה לא הגיוני, אני נפח ליד בספיל. דובי, להתראות, ביי, שלום. להתראות, ביי, שלום. התקשרתי דרך אגב בשגיא. טוב, תקשיבו, התרמנו כבר פרשיות של רש"י, וחסר לנו רבנו תם. וגם בתים. כולל בתים, נכון. אז... רגע, מה זאת אומרת, תכלס? אולי נצא כבר להתרים בבתים. כנראה שלא תהיה ברירה. רגע. אבל מה זאת אומרת, בינתיים הוא כנראה עוד כמה ימים צריך להתחיל להניח תפילין. קשה, שואלת מתי. רגע, אבל היחיד שיכול להניח לו תפילין זה רק שניהם. רק נוכל לתת לו מצוין. אוקיי, אני אתקשר אליו עכשיו. תתקשר אליו, נו. שנייה, המספר שלו. הלו? שגיא? מה נשמע? זה מנדי. מנדי, מה שלומך? כן. תקשיב, אנחנו יושבים פה, אני, שנור ודובי. מתי היה לך תפילין שלך? מה? זה נראה לי מחר. אל תחשוב, תבדוק. כן, זה מחר. מחר? אוקיי. תשמע, אנחנו עדיין לא הצלחנו להשיג לך את כל התפילין. בינתיים אתה תניח את התפילין של שנור, בסדר? נכון, העיקר תפילין, מצוין. טוב, יאללה, להתראות, ניפגש מחר. ב8 תפילת שחרית. אז אני צריך להתפעל לפני. יאללה, להתראות, ביי. רגע, אין לכם ליד הבית מניין בבוקר ב6? לא, יש, אני אשיג. אז תקום לך, כן, אבל זה לעשות כל יותר טוב, אני אבוא. ונאמר, מה זה נאמר קולות? יכול יושמי יכול. תקבל, כאילו אחרי המורה, זה לא זה המורה לא שמו אותנו בכלא ברוסיה. מה איתי? למה אני אצטער? אני לבד. אתה מחייך? כן, רואים, חבל על הזמן. יאללה, נמצלב, 3, 2, 1 ו... הופה! אתה אחמד אותו. בסדר, מה אתה רוצה? תן לי ספר. אני גר בתור שלך. טוב, כך. אל תפריע לי יותר קצת. ביי. מה זה מה? זה נשק של פעם, זה... וזה יורד? אוי, תעשה לי טובה, תהיה לך חדר, תעזור לי עכשיו, תעשה לי טובה, אני מבקש ממך. תקשיב, שגיא, אני הולך לספר לך משהו, אתה נורא תתלהב. מוכן? הצלחנו להשיג חטפים. אוי, הילד הזה. אוי, הילד הזה. הוא לא רוצה להפסיק עם זה. הוא לא רוצה להפסיק.
עם זה. הוא עדיין ישתיעו את זה בחשבון כבר. טוב תלמידים, זאת בעצם הסברה של רבי יהודה במחלוקת. עכשיו אחרי שהבנו את הסברה, אני מבקש מכולם לצאת ליטול ידיים בזריזות ולחזור בזריזות בבקשה. תודה רבה. לאן לנסוע? לאן הוא לא יכול? סע מהר. אני לא מבין, ואני צריך שתתחילו להסביר לי את הכל מההתחלה. הייתם צריכים שאני אאסוף אתכם באמצע יום עבודה מירושלים. אבא, אני אסביר לך הכל. אתה מכיר את שיש לנו בכיתה? תגיד. נו. שיש לך מאוד טוב. כן, מכיר. הוא עוד מעט עושה לך תפילין. מזל טוב. ואין לו תפילין, ואבא שלו בכלל לא רוצה לקנות לו תפילין. מספיק שהוא לא רוצה לקנות לו. הוא גם לא מסכים שהוא בכלל ידיח. אתה מבין? אנחנו לא מודעות, לא התייחסנו לזה. המשכנו להם ללכת להגיד תפילין, אנחנו עכשיו להגיד תפילין כל יום. איכשהו, אני לא יודע איך, אבא של צדיק גילה את זה. הוא אחד שמידי, בא לו את האוכל, קיבל מכתב, כתוב שם שהתחילו להתנכר עליו, על זה שהוא מניח לצדיק תפילין, משהו כזה. ולא משיקר. מה קרה? המשכנו להניח לשגיא תפילין. ויום אחד אבא של שגיא חיכה לו ליד התלמוד תורה, בסיום הלימודים. ראינו אותו ממש, הוא היה כנראה עצמני או משהו כזה, ראינו אותו, והבנו שהוא כנראה רוצה להודות לכם כדי לעשות לנו משהו, אז ישר, תפסנו את עצמנו והתחלנו לרוץ. ורצנו עד שהגענו למונית שבהשגחה פרטית פשוט הייתה שם, ונכנסנו לתוך המונית ואמרנו לנהג שייסע פשוט, שייסע. הוא נסע בירושלים. טוב, בסדר, עכשיו הבנתי הכל. תקשיבו, יש לי תוכנית. אתם תלכו ותדברו עם שגיא ותדאגו שהוא לא יפספס יום אחד. אתם ממשיכים להניח לו תפילין יום-יום. ואני אלך לדבר עם אבא של שגיא. רגע, אבא, זה לא קצת מסוכן לדבר עם אבא שלו? אל תדאג, זה לא מסוכן. הוא לא מכיר אותי. יהודי, אני אלך לדבר איתו. ואולי בתוך כזה שיחה נבין למה הוא כל כך מתנגד שהבן שלו יניח תפילין. אולי שאני אעזור ונוכל לעזור. כן, אנחנו נדבר עם שגיא. תגיד, מה עם כיבוד? לפני רגע סיימת. מה הכיבוד? כל היום אתה אוכל. אני רעב, מי?
ברור שאתה רעב, כי אתה אף פעם לא זוכר מה וכמה אתה אוכל כל יום. יש כמות או לא? אבל אני אמרתי לך שאין לי כרגע זמן. תעמיס סחורה על המשאית. תקשיב, אין לי זמן לדבר איתך. אני חייב לנתק. אני חייב לנתק. שלום, ביי, ביי. כן, שלום. בוקר טוב. בוקר אור. מה שלומך? מצוין. מה שלומך אתה? ברוך השם טוב. אוקיי. במה אני יכול לעזור? אתה לא צריך לעזור לי. אני באתי לכאן כדי שאתה תעזור לעצמך. אני אעזור לעצמי. בוודאי. אוקיי, איך אני יכול לעזור לעצמי? או, טוב שאתה שואל. אנחנו עכשיו ארגון של אנשים שעוזרים לאנשים במצוקה. אנחנו עוברים פה בשכונה מבית לבית. לא, סליחה. מתאמים פגישות אישיות ו... אני נראה לך במצוקה? לא, לא הבנת, לא מצוקה כמו שאתה חושב. מדובר על מצוקה רוחנית. כלומר, אנשים שלא יודעים כל כך מענייני תורה מצוות, אנחנו עושים שיעורי תורה, כנסים. בקיצור, קוראים לזה בית חב"ד. אתה מנסה להחזיר אותי בתשובה? לפעמים אני אחזור בתשובה. מדובר על מקום שעוזר לאנשים יהודים להיות ביחד. אתה לא הגעת למקום הנכון. אני מבקש ממך לעזור את המקום. אל תביא אותי יותר, בבקשה. בוודאי, אתה יהודי, אבל נכון? אז כאן לך רק את הכרטיס. זה במקרה צורך, תצטרך להתקשר לי. בסדר? תודה רבה לך. שבוע בשורות טובות, שבוע טוב. תודה, שבוע טוב. אני לא מבין מה הם רוצים ממני. גם האישה הזאת, אני לא מבין, מה יש להם כולם? אני לא רוצה את הבית שלי דתי, אני לא מבין. גם אשתי, גם הילד עכשיו, אני לא מבין. עכשיו הבחור הזה בא אליי ופונה, הוא רוצה שאני אהיה דתי, אני לא מבין מה הולך פה. תראה מה עשית, תראה מה עשית, זה בגללך. בוא תעזור לי עכשיו להבין את זה, אני לא מבין מה קורה פה, מה קורה בבית הזה, מה הולך פה? אני כבר לא מבין מה הולך פה. מצד אחד, אמא שלך שולחת את אחיך לבית ספר דתי. מצד שני, דופק לי בדלת בחור שרוצה להחזיר אותי בתשובה. מצד שלישי, אתה פה בספר תקוע ואפילו לא מראים אותו, אני לא מבין מה הולך פה, באמת! אין לנו שתסגי על הראש. תראה לי רגע. ירון היקר, לא נשארו לי הרבה שעות לחיות. אני יודע שאין לך הרבה קשר ליהדות, אבל אני רוצה לבקש ממך בקשה אחת. תפילין. בכל בוקר שאתה קם, דבר ראשון תפילין. אני לא זכיתי, אבל אני מקווה שהבן שלי כן יזכה לזה. ביקשתי מהרופא שיקנה לך ספר שמלמד איך מכין תפילין. ובנוסף, קצת הלכות. נראה לי שזה המכתב האחרון שלי אליך. בבקשה, אם תוכל לקיים צבא זו, זה יקרום לי נחת. אבא. טוב, תקשיבו. הוא פשוט מפחד שנחזיר אותו בתשובה. אני בעצמי עוד לא חזרתי בתשובה, והוא מפחד שנחזיר אותו בתשובה. הוא ביקש שאני לא נתקרב יותר לבית, לפחות הספקתי לתת לו כרטיס של הבית חב"ד. זה מייאש פשוט. לא נראה לי שיש משהו בכלל לעשות. דווקא יש. מה? מה? לאכול. ייאוש. זה פשוט ייאוש. הלו. הלו. שלום. מדבר ירון. ירון איזה, תזכיר לי? היית אצלי לפני כמה רגעים. כן, בטח, בטח. שלום עליכם, מה נשמע? כן. תראה, אני רציתי להתנצל. לא, אין צורך להתנצל, זה בסדר גמור. תודה רבה לך. כן. אני רציתי... כן, אבל אם יש אפשרות, הייתי מאוד שמח אם אפשר, אם תוכל לבוא אליי הביתה. כן, בוודאי שנשמח לבוא אליך הביתה. הכל בסדר? אין בעיה, בסדר. אנחנו נבוא בשמחה. נצא בזריזות. אני רק, אם זה בסדר, אם אתה לא מתנגד, אני אביא כמה חברים לשחק עם סגי, הבן שלך. מאיפה אתה מכיר את הבן שלי? לא, זה בסדר, סיפור ארוך. אני חייב לתת, אני אסביר לך שנבוא, בסדר? אוקיי. בסדר גמור.
טוב. תודה רבה. אנחנו נצא. אוקיי, בסדר. אנחנו מצפים לכם. תודה רבה. להתראות. טוב, אנחנו בדרך, להתראות. יחי המלך. חבר'ה, קדימה, נכנסים לדרך. קדימה, תזדרזו. לשגיא? אני אסביר בדרך, קדימה, אין זמן, בוא. טובי! מה? נו, פה כבר! לא רוצה שאני באמצע לאכול. נו, באמת, תעזור עכשיו בצלחת של עוגיות. קראתי איתך. יאללה, קדימה, נו! אין זמן. שלום, בוא, תכנסו. איפה אבא? בוא, תכנסו. אני כבר מגיע. הנה עיניים. שלום, ברוכים הבאים. אהלן. בואו תשבו. בואו תשבו. תעשו. כן. אתם בטח שואלים את עצמכם למה קראתי לכם. אז ככה. בזמן שדפקת אצלי בדלת, שדיברת לליבי בקשר לתשובה, לתורה, לאחר שפשוט טרקתי את הדלת, נכנסתי בכעס גדול. אני מצטער שגרמת ליהודי לכעוס, אבל התכוונתי. והפלתי את המדף, בתוך המדף היה ספר. הספר היה מכתב. את המכתב הזה אבא שלי השאיר לי. ומה שמתואר במכתב זה שאבי ביקש פשוט שאני אתקרב לתורה הקדושה, שאני אניח תפילין. זאת הייתה הבקשה האחרונה שלו. ואני רוצה לקיים את מה שאבא שלי ביקש ממני. ואני רוצה פה לתת כסף. גם לכבוד מה שעשית, כולכם מה שעשיתם, לכבוד הילד שלי שגיא. בשביל מה שעשינו אתה לא צריך לתת לנו שום כסף. כן, אבל זה מכל הלב. אני יודע, אבל פה יש עניין אחר. יש את העניין של התפילין. להשלים את מה שמגיע לכם על התפילין, וגם שתוכלו להזמין בשבילי תפילין. זה הכסף. תגיד לי, הנחת פעם תפילין? מעולם לא. אתה צריך לעשות דרך אגב בר מצווה כשיגיעו התפילין. למה לחכות עד שיגיעו התפילין? בינתיים הוא לא יכול להניח תפילין כל יום. אתה צודק. אבל אין לאף אחד תפילין. שכחתם שהביא תפילין ברכב. זה מתחיל כבר היום, מה אתה אומר? בשמחה. מיד נביא את התפילין. ככה אני אוכל לקיים את מה שאבי ביקש ממני. כמובן שאתה בר מצווה נעשה את תלמוד תורה, אם תרצה לבוא. ביחד עם שגיא. כן, יחד עם הבן שלך. בשמחה. אני מודה לכם. תודה רבה לכם. תודה. אנחנו נזמין את התפילין, זה ייקח שבוע. נזמין אותך אליי. לחיים, אשרינו שזכינו לרגע קדוש כזה. שמחה כפולה, בר מצווה גם לבן וגם לאבא. אשריכם שזכיתם. שמחה, חתן הבר מצווה, יש הרבה מראות להשם על החברים הטובים שיש לך. ולך, אדון יקר, אבא גאה, יש מה להודות על הבן שלך. לחיים! רציתי לשאול. כאשר הגעתי לבית, ראיתי שהאפור היה שקוף. אני אסביר לך. אנחנו יהודים רגילים שיש דבר שמגן עלינו גם כשאנחנו מחוץ לבית, קוראים לזה מזוזה. המזוזה ניצבת על המשקוף. כשהגענו אליך הביתה, מתוך הרגל, אנחנו משקים אותנו כי אנחנו כל כך אוהבים אותה. אצלך לא הייתה מזוזה. אבל מתוך הרגל, נשקנו את המשקוף.
אתה מבין? אולי תגיד לי, זה רעיון החלטה טובה, מה אתה אומר? אולי נביא לך לכבוד הבר מצווה כפולה מזוזות לכל הבית. כמה משתלם? אז תוכל להזמין לי מזוזות לכל הבית? בשמחה? כמה מזוזות, כמה משקופים יש לכל הבית? 7? לא כל השירותים, כן? לא. אז כמה? נראה לי בערך 5. 5? אין שום בעיה, סגור, לראות. רבותיי, תעשו לחיים. שימו לב איזה שמחה כפולה יש לנו, בר מצווה, הנחת תפילין ומזוזות. אתם עולים מעלה לדרך הסלולה. הכל בזכות הרב, תזכור את הכרטיס שנתתי אותך, זוכר? לחיים רב, לחיים. מזל טוב, מזל טוב. מצוין. יופי. תגיד, וכמה יצא שנרוויח החודש? די! אתה רציני? אני לא מאמין, זה רווח עצום! תגיד לי, אתה יודע כמה אפשר לפתח את החברה? וואו, אתה יודע כמה שאפשר... לא, תקשיב לי רגע! אתה יודע כמה שאפשר לפתח את החברה עם סכום שכזה? טוב, תקשיב. נו טוב, בסדר, תקשיב, אני אדבר איתך יותר מאוחר. יאללה, ביי. וואו, אני חייב לספר לו את זה. לא, יחי המלך, הגעתם לבית חב"ד. כן, איך אפשר לעזור? היי, זה אבא של סגי. מה נשמע? ברוך השם, הכל בסדר. תקשיב, אתה לא יודע. אין לך מושג כמה שאני מרגיש שברון המזל לי. כן, בזכות המזוזות שקבעת לי בבית. תקשיב, כן. הייתי רוצה שתתקין לי מזוזות גם בעסק. כן. ולא משנה כמה שזה יעלה אני משלם. לא משנה כמה. בסדר גמור. תודה רבה לך. תודה. להתראות. ביי. הלו. מה? למה? זה לא יכול להיות. מה? מה עכשיו? גם זה? טוב, תשמע. תקשיב. אין ברירה. נאלץ עוד פעם לקחת הלוואה. אין ברירה. טוב. אין ברירה. טוב, ביי. אני עושה עכשיו? אני אומר להם. מאיפה אני אביא את כל הכסף הזה? אני לא יודע מה לעשות. מאיפה אני אביא כל הכסף הזה? אני יודע שיש פה בעיה. אני ניסיתי לפתור את זה בבנק, ניסיתי לבקש הלוואות, אף אחד לא נותן לי. אני יודע שזה לא מעניין אותך, אבל תעשה לי טובה, אני לא יודע מה לעשות. איפה הכסף? אני מנסה להשיג אותו.
לא מבין שאתה אומר את זה כבר הרבה זמן? סליחה. תקשב יותר! אני אעשה הכל להשיג את הכסף, מה מחר? כשאני בא לפה, אתה לא מביא את הכסף. זה הסוף שלך, הבנת אותי? כן, סליחה. אני אעשה הכל. להתראות! שמאז שקבעת את המזוזות בעסק, הכל נעשה הרבה יותר גרוע. תקשיב, לא, אין סיכוי, זה לא יכול להיות. תבין, דבר טוב, בייחוד דבר של קדושה ומצווה, לא יכול להיות שהוא יעשה דבר לא טוב. אתה עושה את רצון השם. תקשיב, כשיש קדושה, ואתה הוספת קדושה לבית שלך, לעסקים שלך, אז מתגברים הניסיונות, לא כל כך בקלות ייתנו לך להצליח מיד. אין לך מה להתרגש מזה, זה עניין של ניסיון שיעבור מיד ברגע שתפסיק להתפעל מזה. אני אומר לך, אני מרגיש את זה. טוב, תשמע. אני לא יודע מה להגיד לך. אני חייב לסיים עכשיו. הלו. ירון, יש פה אדם בשם אילן שמחפש אותך דחוף. אני לא יכול... אני חייב לברוח. ביי. זה היה בדיוק, תקשיב, אני ידעתי שאתה... אל תזוז! אני ידעתי, הכסף פה, הנה הכסף. תקשיב, אל תעשה כלום, הכסף פה. הנה הקופסה, נו, תלך לשם, הקופסה שמה. אם אין שם כסף. אין לך מה לדאוג, הנה הכסף פה. אתה חושב בדיוק שאתה הולך, אה? רציתי מה רציתי? רציתי להביא לך את הכסף. רציתי להביא לך את הכסף. טוב! איפה הכסף אמרתי? אני... ירון, וואו, מה קרה? הלו. סליחה! אתה לא רואה שאנחנו באמצע פגישה חשובה? תלך! ירון, אתה יודע כמה חיפשתי אותך? איפה אתה? אתה יכול בבקשה עם גישה קצת יותר חיובית? תוריד את זה בבקשה. אנחנו באמצע עניין. בסדר, עניין לא ייעלם. מה קרה ירון? אתה יודע כמה אני מחפש אותך? מי זה בכלל? אתה הקונות של המפעל? הוא אחראי על הכסף שלו. אמרנו שמורידים, נכון? גישה חיובית, בסדר?
אוקיי, אני שומר על הכסף שלך? לא הבנתי. אתה חייב בכסף? טוב, הבנתי. אז מה הבעיה? מה הבעיה? הוא הרבה זמן לא שילם לי את החוב. טוב, בסדר, אז תבוא עוד שבוע למשרד של אורן לסגור את העניין. מה זה לבוא עוד שבוע? למה, מה אתה רוצה? לתת לי אתה את הכסף? הלו, למה יש לך בכלל כסף לאוכל? איך קוראים לך, סליחה? איך קוראים לי? כן. לא קוראים לי! תלך מפה! תקשיב טוב מה עם הכסף. תגיד תירגע, איך קוראים לך? אילן, נעים מאוד. אילן, נעים מאוד. תוריד את היד. אתה רוצה לקבל את הכסף שלך? למה, אתה יכול להביא לי כסף? אמרתי שאני מסדר את זה, נכון? עוד שבוע במשרד שלנו. אם זה לא יהיה עוד שבוע. הוא מת. אישה חיובית, אמרנו, נכון? תוריד את הכסף. עוד שבוע. שיהיה ברור! עוד שבוע, במשרד שלי. להתראות. מה קורה איתך? וואו, אתה יודע כמה אני מחפש אותך? הראש שלי לא היה. תסתכל, תפתח את הטלפון, 20 הודעות. תקשיב טוב, אני חיפשתי אותך. כתבתי לרבי. הרבי אומר שאסור להשאיר אפילו רגע אחד את המזוזות במפעל. אנחנו מורידים עכשיו את כל המזוזות במפעל. אני לא יודע למה, הייתה לי פתאום תחושת בטן, קול כזה, שאמר לי, סע למפעל, הנה באתי. יש לי שאלה. כן. באמת יש לך איך לשלם? באמת יש שאלה. אל תדאג, בעזרת השם הכל יהיה בסדר. טוב, תקשיב, בוא נוריד את כל המזוזות. אל תדאג, עוד שבוע. את הכסף, רגע, חכה שלי. הלו? שמואל, אתה זוכר את ההלוואה הגדולה שהלווית לי? כן, כן. אז אני אבוא אליך כדי להביא לך את הכסף, ויש לי גם תרומה גדולה לעילוי נשמתה של אמי, עליה השלום. אבל אני רוצה לתת חצי מהתרומה לבית חב"ד, ואת החצי השני לגמ"ח, בשביל מי שיצטרך עזרה, אתה יודע. מה? חשב, ריבונו שלה, איזה השגחה פרטית. מה קרה? אתה לא מבין, יש לי פשוט עכשיו פה יהודי ש... וואו, איזה השגחה פרטית. טוב, אני חייב לספר לו. ניפגש עוד מעט, נסדר את כל העניינים. הייתם שליחים נאמנים, תודה, נתראות. מה קרה? בוא נוריד את המזוזות, אחרי זה נספר לך, השם אוהב אותך. אתה לא מבין כמה השם אוהב אותך, בוא נוריד את המזוזות. בוא, קדימה.